first few weeks we were walking in Manhattan and we saw a sign that said, how about you come to the beginner's minion? So we looked interesting. We went up and it was really different from Israel. No questions asked. No one looked at the color of my yarmulke or the length of my wife's sleeves. You are Jewish. You are welcome. And that's something that we need to, yeah. That's something that we definitely need to import from America to Israel. השר בנט יושב בוועידת ה-ISC, זה ועידה של הישראלים היורדים בניו יורק. המאגרים. לא, היורדים. שאגב, זה גם סיפור, פתאום מדינת ישראל כבר לא אומרת להם תעלו להם, כי הוא חי איתם סבבה לאמריקה. אני פולש, לא? כן, לא, זה אמר... לא, לא, לא. לעזוב אותי עכשיו ממנו, די, אל תסבך אותי. אומר השר בנט, ללמוד לקבל יהדות ללא שיפוטיות, מדבר במהלך הכנס, הביע השר עמדות בעלי אופי פלורליסטי בנושא יהדות, ואני מסכים איתו, השר הוסיף כי בעניין מתווה הכותל צריכים להגיע לידי פשרה, אתה לא מסכים עם השר בנט? אני מסכים, אני חושב שהוא עשה דבר חשוב, אם אתה רוצה לפתוח איתי, אני אגיד לך, אני חושב שמדינת ישראל במשך הרבה שנים קיבלה תמיכה מיהדות העולם, יש שואה שקטה בארצות הברית, אני אורתודוקס והכל והכל, ויחד עם זה, ההתייחסות שלנו ליהודים שהולכים ונעלמים בארצות הברית היא חרפה, ואנחנו צריכים לעשות הכל לדאוג להם, ובזה כל הכבוד לבנט, שמנסה לעשות הכל כדי לא להפסיד אותם, כדי לחבק אותם, כדי שהם יהיו בסוף חלק מעם ישראל. צריך לראות איך עושים את זה. אנחנו לא מדברים כרגע על האדם X או Y שחי בארצות הברית. השאלה היא אחת, איך אנחנו מתייחסים לתנועה הרפורמית. והתנועה הרפורמית, שאתה בדיוק כרגע אמרת, היא זאת שאחראית, שאנחנו איבדנו מיליונים מהעם היהודי. אתה לא יכול להיות פלורליסטי לתנועה שמאבדת את העם שלנו. מה אתה מציע לעשות? אז יש לך אפשרות להתייחס. אנחנו מתעלמים, בני. אני מתייחס לפרט, זה דבר אחד. השאלה היא, הוא מתייחס לתנועה. אני אגיד לך למה הוא מתייחס. הוא לא יודע מה הוא מתייחס לזה שבגלל הפקה, באמת, הסיפור של מתווה הכותל נפל, לא בגלל החקים של... לא החקים של דגל התורה. זה לא הדיון פה. זה כן הדיון פה. לא. כי פה הם, היהדות ארצות הברית קיבלה את הסתירה שלה, את הקפה, וכועסת על זה. כי אפשר היה להגיע למתווה ולפשרה, והעדיפו לשבור את המתווה. בני, אתה מכניס פה את הרפורמים, כשהשר בעצם דיבר על איזושהי אחידות, על איזושהי קבלה, על פלורליזם. אין אחידות. מה, יש אחידות? צריך לעשות משהו. בטח שאין אחידות. אתה, אני לא יודעת אם אתה רואה בהם יהודים. אני יודעת בדיוק מה אתה חושב. מה? אתה רואה בהם יהודים? מה השאלה? מי שיהודי על פי ההלכה הוא יהודי. אתה בוא לשולחן הזה. סליחה, מי שיהודי על פי ההלכה הוא יהודי. ועם כל הכבוד לבני רבינוביץ' או לריקלין או למישהו אחר, לא יעזור לנו. יהודי. אני חושבת שזה אתה אומר. התנועה שרוצה זה אתה אומר כמה שפתיים, גם פה בשולחן הזה ישבת ואיבדת הסתייגויות מכל מיני מסגנון חיים של הציונות הדתית וזה לא נראה לך. ואני לא חוזר בי ממילה אחת, אני יודעת, ובגלל זה מה שהשר אומר הוא חזון אחרי הימים. מה זה קשור לסגנון חיים? שוב הוכח שמי שמגן על יהדות אמיתית זה החרדים. הרי ידוע שבנט יהיה מוכן לגייר אריתראי גיור בזק, לתת לו נשק, לגייס אותו לגולני שירוג ערבים. אלף פעם אני אגיד לך את זה. שדומר על היהדות זה אנחנו, לא אתם. זה לא על היהודים. תקשיב, כל מה שבני אמר זה נכון, אכפת לנו מעם ישראל וצריך לראות איך לא מפסידים אותם. לבני אכפת מהיהדות. פחות אכפת לו מיהודים, לנו גם אכפת מהיהודים. אני אכפת מיהודים ומיהדות לא פחות. צריך לראות, יש שם שואה שקטה, צריך לראות מה עושים. אני מסכים לך הכל. שואה שקטה. זכותו של אדם להתנצל, זכותו של אדם להתבולל, זה הכל. אסור לנו להפסיד את היהודים האלה. השאלה מי דואג להתבוללות הזאת? הם.